מצרים. הנושא שלנו היום הוא על המדינה שאני חי בה. מצרים נחשבת לאחת המדינות המאוכלסות ביותר במזרח התיכון עם יותר מ-120 מיליון איש. מצרים מפורסמת בזכות מונומנטים רבים כמו הפירמידות של גיזה והספינקס. מצרים היא מקור המדע, האמנויות, התרבות והמגוון, והיא המגדלור של העולם הערבי והאסלאמי לאורך הדורות. זוהי המצודה והפנינה הבלתי ניתנת לחדירה, והיא אדמת המעשים הטובים. כלכלה שלה תלויה בעיקר בחקלאות, תיירות, תקשורת, ייצוא נפט, ייצוא כותנה, טקסטיל, מוצרים מינרליים וכימיקלים. המערכת הפוליטית של מצרים היא רפובליקה נשיאותית. בראש המדינה עומד נשיא מצרים הנבחר אחת ל4 שנים בבחירות ישירות. תחת הנשיא פועל הפרלמנט הנבחר בבחירות נפרדות אחת ל5 שנים, והוא מורכב משתי מועצות. הסנאט המצרי הוא כגוף מייעץ לנשיא, וזה שנקרא בישראל הכנסת, והתחתון אשר נקרא מועצת העם. דתות במצרים. דת האסלאם הוא הראשון מבחינת המספר. אחר כך הנצרות, ולבסוף היהדות והם מיעוטים. אני מקווה שמצרים תהיה תמיד מדינה בטוחה, ואני מקווה לשרת אותה, כי זו מולדתי היקרה.